יאללה, בואו נרוץ על זה. טוב, אז ערב טוב לכולם, תודה לכל מי שהצטרף. אז אנחנו היום נדבר על משכנתה לזוכה מחיר למשתכן, אה, גל"צ 2147, שתית באר שבע. על מה אנחנו הולכים לדבר? אז קודם כל נתחיל כמה מילים עליי ועל החברה, נדבר קצת מה הייחודיות של מחיר למשתכן ומה זה שונה לעומת פסקאות אחרות, ומה בעצם המשכנתה עצמה, מה הטעויות הנפוצות במשא ומתן, וכמובן בסוף גם נשאיר שאלות שלכם. אני רואה שיש פה עוד אנשים שמצטרפים, אני שנייה אכניס אותם גם, ברשותכם. הנה, כן, יופי. יאללה, בואו נמשיך. אה, אז בואו נרוץ על זה. כמובן יש פה כל מיני תתי סעיפים שאנחנו ניגע בהכל. בואו נרוץ על זה. אז ממש בקצרה, אני מ-2018 בעצם סיימתי את הלימודים שלי בייעוץ משכנתאות, התחלתי לעבוד עם החברה, ואז אנחנו בעצם גדלנו לצוות של 8 אנשים. סך הכל יש 6 יועצים בחברה ושתי מנהלי תיקי לקוחות. אני רואה שעוד יש עוד אנשים שמתחברים, אז אני מתנצל. נכניס אותם גם, ונשאיר במצגת. יופי, מעולה. זהו, כל מי שאחר אחר כך יסתכל בהקלטה. אז כמו שאמרתי, אנחנו צוות של 8 אנשים, 6 יועצים ושתי מנהלי תיקי לקוחות. יש לנו 2 סניפים בטירת כרמל ובהרצליה. כמובן שאנחנו גם עושים פגישות זום, ככה שיש לנו לקוחות בכל הארץ. בין אם זה בקריית שמונה, בין אם זה בבאר שבע, זה לא משנה היום. יש פגישות בזום, גם חלק מהבנקים היום מחתימים על משכנתה בזום, ככה שהיום הכל דיגיטלי. מבחינת היקפי עבודה, משהו שגם כמובן חשוב לציין, אנחנו מנהלים סדר גודל של 30-40 מיליון שקל בחודש בתיק של משכנתאות והלוואות, ומתמחים בכל סוגי המימון העסקאות, כולל כמובן מחיר למשתכן, שיש חלק מאוד מאוד נכבד מהכמות תיקים שאנחנו עושים, זה מחיר למשתכן, ומה שחשוב שאנחנו נותנים שירות צמוד וזמין של מלון 5 כוכבים, בדגש עד סוף התהליך. למה אני מדגיש את עד סוף התהליך? כי לא פעם נתקלתי באנשים שדיברו איתי ואמרו להם שבסוף, אחרי שעשו את המשא ומתן, ואמרו להם לאיזה בנק לגשת ולאיזה בנקאי באיזה שעה, פשוט עזבו אותם שם, ויש שם עוד שלב שלם של ביטחונות, שפשוט האנשים בדרך כלל לא יודעים לטפל בו, וזה מייצר הרבה כאוס. אז אנחנו מלווים את הלקוח עד סוף התהליך, עד שהוא מעביר את הכסף בפועל, שזה משהו שחשוב לציין. בואו נתקדם הלאה, זה ככה התרשמות מהמשרד הראשי שלנו, ובואו נרוץ מה זה בכלל מחיר למשתכן. אז תראו, בגדול זה התחיל ב-2015, התוכנית החלה והתגלגלה עם מספר שמות, מחיר למשתכן, מחיר מטרה, מחיר מופחת, היום זה דירה בהנחה, אבל בשורה התחתונה המטרה של התוכנית זה לעזור לזוגות צעירים, משפחות ויחידים בני 35 ומעלה, או אם זה מישהו שהוא נכה, חס וחלילה, 21 וצפונה, אז הוא גם יכול להשתתף, ובגדול המטרה זה לעזור לקנות דירה בהישג יד עם הנחה של עד 20%, שהיום זה מוגבל עד 300,000 שקל, שזו הנחה מאוד משמעותית. וכמובן ביישובי פריפריה יש גם מענק, ספציפית פה בהגרלה הזאת בבאר שבע אין. דרך אגב, אני גם אחד בעצם הזוכים בהגרלה, שאני ואשתי זכינו בה, אז גם אני עושה את אותו תהליך בדיוק שאתם עוברים עכשיו גם. כמובן, ההון העצמי הנדרש בתוכנית של מחיר למשתכן הוא שונה מעסקה רגילה. אפשר להתחיל את העסקה פה החל מ-100,000 שקל או 10%, הגבוה מביניהם. בחישוב מאוד פשוט, במידה והדירה היא מעל מיליון שקל, אז בעצם ההון העצמי הגבוה זה 10%, וזה המינימום שנדרש בעסקה כזאת. כמובן שהדירות שרוכשים במחיר למשתכן זה דירות חדשות, דירות מה שנקרא מקבלן, על המחיר הזה, על 40% מהמחיר, מוצמד בעצם מדד תשומות הבנייה של 40% מהנכס. אני רואה שעוד כמה אנשים הצטברו בזה, אני אוסיף אותם גם, סליחה, ואנחנו נמשיך, נכניס אותם, יופי.
אנחנו מתקדמים הלאה. אז כמו שאמרתי, 40% מהמחיר הדירה מוצמד למדד תשומות הבנייה. מה זה מדד תשומות הבנייה? זה בעצם כל אותם החומרים שמהם הקבלן בונה את הדירה שלנו, וזה נמדד על בסיס חודשי. זאת אומרת, נניח אם הדירה שלנו שווה 1,000,000 שקל, 40% מזה מוצמד למדד תשומות הבנייה. היות ואנחנו לא מעבירים את כל הכסף מראש לקבלן, אז הכסף הזה הוא מוצמד, המדד הזה נכון להיום השנתי עומד על 5%. זאת אומרת, 1,000,000 שקל, המחיר דירה שלנו, 1,000,000 שקל, זה לא מחיר סופי. אלא אם כן העברנו את כל הכסף במה שנקרא פעימה אחת לקבלן, ברוב המקרים זה לא קורה. עכשיו, זה חשוב, למה הסעיף הזה מאוד חשוב? כי זה משהו שחשוב להיערך אליו, ברוב המקרים לא מעבירים את כל הכסף לקבלן בבת אחת, לכן בסוף כשמקבלים מפתח, עושים גמר חשבון, ובגמר חשבון הזה יש בעצם את התוספת של מדד תשומות הבנייה. בחישוב גס כמה שזה יכול להגיע, אם אנחנו מדברים על 1,000,000 שקל ו40% מוצמד, אז אנחנו מדברים על 400,000 שקל. זה לא חישוב מדויק, אבל רק בשביל לסבר את האוזן. אם אנחנו מדברים על 5% שנתי, ולוקח בערך 3 שנים לבנות את הדירה, אז אנחנו מדברים על 15%. 15% מ-400,000 שקל, זה כמובן, כמו שאמרתי, לא חישוב מדויק, כי אנחנו מעבירים את החלק בפעימות, את המשכנתא בפעימות, ועל אותו חלק זה כבר לא מוצמד, אבל 15% מ-400,000 שקל, אנחנו מדברים על סדר גודל של 60-70 אלף שקל מדד תשומות הבנייה. אז זה משהו שחשוב לשים אותו בצד, או להיערך לזה מבחינת חיסכון, לשים כל חודש כסף בצד, שכשנקבל את הדירה בעוד 3 שנים, שיהיה לנו את הכסף הזה ולא יפתיע אותנו. כמובן שניתן למכור את הנכס ללא קנס אחרי 7 שנים מהזכייה או 5 שנים מטופס 4, המוקדם מביניהם. כמובן שאפשר להשכיר, אין שום בעיה עם זה. דרך אגב, אפשר למכור גם לפני התקופה הזאת, אבל יהיה לכם קנס של 400 או 450 אלף שקל. זה משהו שחשוב לציין. כמו שאמרתי, תשלום המשכנתא מתבצע בפעימות לפי התקדמות שלבי הבנייה. יש בעצם לוח תשלומים שמתחילים מתחילים את התשלום הראשון ב-7%, לאחר מכן תוך 45 יום יש עוד 13% והגענו ל-20%, ואז בעצם משלב היתר הבנייה, תוך חצי שנה לדעתי יש עוד תשלום של 14%, או 13, אני לא זוכר, וכל חצי שנה, 8 חודשים מעבירים פעימה נוספת, עד שמקבלים את המפתח. בתיאום מול הקבלן ברוב המקרים כן אפשר להקדים את התשלום, ולהעביר לו את כל התמורה, וככה בעצם מה אנחנו מרוויחים מזה? אנחנו מרוויחים שבעצם העברנו את כל הכסף לקבלן, ואין לנו הצמדה למדד תשומות הבנייה. אבל זה לא מתאים לכולם. למה? כי בעצם יש את העניין הזה שרוב האנשים משלמים גם שכירות, ולשלם גם שכירות וגם משכנתא, בבת אחד זה לא תמיד, אנחנו תכף ניגע לזה בהמשך. מה בעצם השלבים? השלבים הם כאלה, קודם כל בחירת דירה, שבעצם לדעתי כולנו, חוץ מאולי מי שקיבל בדקה האחרונה את הזימון לבחירת דירה בעקבות ביטול של מישהו אחר, כבר בחר דירה, ואנחנו מחכים כרגע לשלב של חתימת חוזה, עד שהם יאשרו שם את כל העניין הזה עם הטעות שהיה עם המסירת דירה, ובעצם יזמנו אחד-אחד למשרד עורכי דין שמלווה את הקבלן הזה לחתימת חוזה, ובמועד החוזה, לא תמיד, אבל ברוב המקרים כבר נקבל את השוברים של הבנק המלווה, אלא אם כן עדיין לא קיבלנו את היתר בנייה. בכל אופן, חתימת חוזה, לאחר מכן קבלת שוברים ותשלום 7%. השלב השלישי הוא בעצם משא ומתן על התנאים מול הבנקים על המשכנתא, ופה זה משתנה מאחד לשני, כי כל אחד מגיע עם הון עצמי שונה. מי שמגיע עם קצת יותר הון עצמי, אז בהתחלה יש לו אולי תשלום של כל ה-20%, גם של ה-7 של התשלום הראשון, גם של ה-13 של התשלום השני, ואז התשלום השלישי הוא רק בעוד חצי שנה, אז יכול להיות שהוא לא צריך את כל המשכנתא להתחיל לעבוד עליה כבר עכשיו, אבל רוב האנשים מתחילים עם מינימום הון עצמי, ואז התשלום השני הוא כבר מהמשכנתא. אז משלב שאנחנו מקבלים את השובר, אנחנו תוך 45 יום צריכים לשלם עוד 13%. אחרי שסיימתי את המשא ומתן על המשכנתא, מגיעים לחתימות בבנק, ובעצם יש את השלב הזה שאמרתי, אחרי החתימות בבנק, שלב של הביטחונות. זה סט מסמכים שהבנקאית מביאה לכם, ואתם הולכים עם זה לקבלן, תוך כדי עושים ביטוח חיים ושמאות, ואחרי שכל המסמכי ביטחונות האלה הקבלן חתם עליהם,
מביאים את זה לבנק, ואז מעבירים את הכסף לפי השוברים, כמובן לפי הפעימות, מעבירים את הכסף לקבלן. איזה בדיקות חשוב לעשות ולהיערך לפני שחותמים על החוזה? בחרנו דירה בגדול כבר, אבל זה בדיקות שחשוב, אם לא עשיתם אותם עדיין, כמובן לעשות אותם עכשיו. קודם כל, לבדוק כמה הון עצמי יש ומה הנזילות שלו, בסדר? אנחנו בהמשך תכף גם ניגע כמה הון עצמי כדאי לשים, אם זה דירה להשקעה, דירה למגורים, אבל זה משהו שחשוב לציין ולעשות סדר. כמה הון עצמי יש לנו, כמה זמין, כמה אולי סגור בקרן השתלמות, כמה סגור אולי בפיקדון, ומה הנזילות שלו. יש לי דוגמה מצוינת של לקוח שהיה אצלי בפרויקט אחר, והכסף היה נעול אצלו באיזשהו פיקדון בבנק לשנתיים. פתאום ביום אחד בהיר מישהו ביטל, קיבל עדכון במייל שהוא צריך להגיע לבחור דירה, שהוא יכול להגיע לבחור דירה כי מישהו ביטל, הוא היה הבא בתור. כדי להוציא את הכסף הזה מהפיקדון, בגלל שזה סגור לשנתיים, היה לו קנס של סדר גודל של 9,000 שקל, לא זוכר בדיוק כמה, ובעצם מה שעשינו, הוא לקח הלוואה כנגד הפיקדון הזה, וככה הוא שילם איזה ריבית של 900 או 1,000 שקל לעומת 9,000 שקל, אבל במקרה הזה פה אצלו לא היה כל כך יותר מדי מה לעשות, כי הוא באמת זה היה בהפתעה, אבל כשיש זמן להיערך לזה, עדיף לבדוק את כל האופציות, כדי לא להגיע בדקה ה-90 ולקחת איזה שהן הלוואות משלימות. הדבר השני זה לבדוק התנהלות בחשבון, שההתנהלות תקינה. מי שיודע מה קורה אצלו בחשבון ומתנהל תקין, אז סביר להניח שהכל טוב אצלו. מי שלא כל כך מסתכל מה קורה אצלו בחשבון ולא שם לב לזה, דרך אגב מינוס זה משהו שהוא בסדר, זה לא משהו שאומר שהוא לא תקין, כל עוד זה במסגרת המותרת. אז חשוב לוודא שההתנהלות והחשבון נראה טוב. לבדוק יכולת קבלת ביטוח חיים, אני מדובר על אנשים שאולי יש להם איזושהי בעיית בריאות, ובספק הם יכולים לקבל ביטוח חיים או לא, כי זה משהו שהבנק ידרוש אותו, ואם יש איזושהי בעיה, עדיף להגיע מראש לבנק ולהגיד שהביטוח יקר ולבקש פטור, אבל זה משהו שחשוב לוודא מראש, וזה יכול לחסוך הרבה כאב ראש. כמובן, לבדוק דירוג אשראי ודוח אשראי, מה זה בעצם, ואיך בודקים אותו. השיטה הכי פשוטה זה להוריד אפליקציה שנקראת קפטן קרדיט. ככה רושמים בעברית בחנות האפליקציות ונרשמים עם התעודת זהות שלכם והטלפון, ואפשר לראות שם את הדירוג אשראי שלכם מ-0 עד 1,000, ככל שהדירוג גבוה יותר, ככה בעצם אנחנו לווים טובים יותר. יש עוד מישהו שרוצה להצטרף, שנייה, נכניס אותו. יופי, מעולה. בואו נמשיך. ובעצם אתם יכולים להסתכל ככה מבחינת הדירוג, עד כמה אתם חזקים כלווים. בנוסף, מי שרוצה להיכנס קצת יותר עמוק, אפשר להוציא דוח אשראי מפורט ל3 שנים. זה משהו שהבנק מוציא אותו כברירת מחדל. עכשיו, כמובן, מי שלא היה לו שום בעיות אשראי וכולי, אז לא תמצאו שם משהו שהוא מפתיע אתכם. אבל מי שבעבר כן הייתה לו איזושהי בעיה באחד הבנקים או מול איזשהו גוף כזה או אחר, כן כדאי לבדוק, במיוחד אם זה קרה ב3 שנים האחרונות, וככה אפשר להיערך בהתאם, כי ככה כשאתם תבואו ויגידו לכם, היה לכם משהו, איזשהו סימון, זה לא יפתיע אתכם ואתם כן תדעו להסביר את הדברים, וזה מאוד חשוב, כי אם יבואו ויגידו לכם, היה לכם א', ב', ג', ד', ואתם עם פה פתוח ואתם לא יודעים אפילו על מה מדובר ולא יודעים להסביר את זה, אז או שתקבלו סירוב, או שבמקרה הטוב הבנקאי איכשהו יעזור לכם, אבל יתמחר את העסקה מאוד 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 יקר. דבר נוסף זה כמובן לבדוק יכולת החזר חודשית אופטימלית עבורכם. על מה אני מדבר? כמו שאמרתי, יש את העניין הזה של אני גר בשכירות יש לי הלוואות במידה ויש, ופלוס כרגע מתווספת לי משכנתה. אז חשוב לבדוק כמובן שאני יכול לעמוד בזה. במידה ויש איזושהי קושי וכל 1,000 או 1,500 שקל או 2,000 שקל עוזרים, אפשר לבדוק לעשות גרייס על המשכנתה. מה זה גרייס על המשכנתה? גרייס על המשכנתה זה בעצם דחייה של הקרן ותשלום ריבית בלבד. אז זה כן מוזיל קצת את התשלום החודשי בהתחלה, ואז בעצם כשמקבלים את הדירה, אז השכירות יורדת, ואז התשלום החודשי של המשכנתה טיפה עולה, אבל זה איזשהו פתרון זמני שיכול לעזור לאנשים. כמובן לגבי הלוואות קיימות, במידה ויש שהן הלוואות לתקופות קצרות וההחזר חודשי יחסית גבוה,
כן אפשר לבחון גם לאחד אותם, אולי לפרוס כרגע זמנית לתקופה ארוכה יותר כדי להוריד החזר חודשי, ככה כדי לעמוד בכל ההתחייבויות האלה ולא להפסיד את ההזדמנות לקנות במחיר למשתכן, כי באמת ההזדמנות היא הזדמנות, יקרא לזה הזדמנות פז, כי בין אם זה למגורים, בין אם זה להשקעה, מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי וקשה מאוד לזכות. זה לגבי העניין הזה, וכמובן לבדוק משכנתה, להוציא אישור עקרוני, לא להסתפק באישור דיגיטלי, ללכת או לקבוע פגישה טלפונית או ללכת לסניף, לבנקאי או בנקאית, ובעצם להגיש להם את כל המסמכים, לתת להם להסתכל על התלושים שלכם, על העובר ושב שלכם, שיוציאו את הדוח האשראי שלכם, ורק ככה בעצם אתם יכולים להיות רגועים שהבנק והבנקאית נתן לכם אישור עקרוני עם גושפנקה, שיש לכם את האשראי. כל שאר הדברים שזה בדיגיטל זה על סמך מה שהכנסתם. עכשיו, יכול להיות שזה לא כמובן בכוונה, אבל יש דברים שלא שמתם לב, או שאתם לא יודעים שזה חשוב, והבנקאית כן יודעת, ואתם לא הכנסתם את זה, וזה כן יכול להשפיע לכם, כי בסוף כל אישור דיגיטלי כזה רשום למטה בקטן, שזה בכפוף לזה שהם מאמתים את זה במסמכים שלכם. זה חשוב לציין. בואו נתקדם הלאה. הופה, זה יצא לי עוד פעם. בואו נתקדם הלאה. מה זה בעצם משכנתה? עכשיו, משכנתה, אני מאמין שאני לא אחדש לכם לרוב האנשים את העניין הזה, אבל כן חשוב לחדד כמה דגישים. קודם כל, משכנתה היא הלוואה לטווח ארוך לרכישת דירה. בדרך כלל אנחנו מדברים עד 30 שנה, תלוי בגיל של הלווה. לעומת הלוואה רגילה בעצם, שזה עד 10 שנים, וכמובן יש כל מיני אולי חריגים של קצת יותר, אבל בגדול משכנתה זה ההלוואה הכי זולה שתוכלו לקבל, כי בעצם משעבדים את הנכס, והבנק יש לו את הבטוחה כדי לתת לכם את זה גם בפריסה ארוכה וגם בריבית טובה. בהלוואה גם ההחזר החודשי הוא גבוה, כי בעצם הפריסת שנים אין שם ביטחון, לא משעבדים שם שום דבר חוץ מרכב אולי. ואז התקופה היא מאוד קצרה, וזה לגבי העניין הזה. ההלוואה משולמת בהחזרים חודשיים כקרן וריבית, כמו שדיברנו, אפשר גם לעשות בשלוש שנים הראשונות, תשלום ריבית בלבד, ואז אחרי 3 שנים זה ממשיך כקרן וריבית. משהו שחשוב להגיד, זה שתמיד משלמים קרן וריבית, זה לא נכון שבהתחלה משלמים רק ריבית בלבד, אלא אם כן עשינו גרייס. כל החזר חודשי, חלק יורד על הקרן, חלק יורד על הריבית, אלא אם כן עשינו גרייס. כל מי שאומר לכם בשנים הראשונות הם משלמים רק ריבית, זה לא נכון. בהתחלה משלמים הרוב ריבית, תלוי בשנים, אבל כן נוקסים גם בקרן. במחיר למשתכן כמובן ניתן להגיע ל-90% מימון, כמו שאמרתי מתחילים עם 10% הון עצמי לפחות, ואת היתרה אפשר להשלים, שזה בעצם עוד 90%. כמובן, אנחנו לא יודעים את זה מראש, אבל בגדול הרגולציה זה לא באמת 90% מימון, זה 75% מהשמאות, פשוט המחיר של הדירה הוא מראש יותר נמוך. אני לא אסבך לכם יותר מדי, אבל בגדול אי אפשר לדעת את זה מראש. 10% הון עצמי, את כל היתרה אפשר לקחת כמשכנתה, כמובן שאחר כך עושים שמאות ומוודאים את זה. ניתן לקחת משכנתה בכל בנק למשכנתאות בלי להעביר חשבון, זה לא חובה, גם אם אני לקוח בבנק לאומי למשל ואני לוקח את המשכנתה בבנק דיסקונט, זה לא מחייב אותי להעביר לשם פעילות, כן פותחים לי שם איזשהו חשבון צל לטובת המשכנתה, בשביל שאני יכול לעקוב אחרי זה באפליקציה או באתר, אבל בגדול אני יכול לעשות הוראת קבע, לעשות הרשאה לחיוב חשבון מבנק לאומי, כדי שירד לי המשכנתה מדיסקונט. במידה ואתם כן מחליטים להעביר חשבון, אם זה לא נסגר באותו בנק שלכם למשכנתה, זה כן יכול לתת לכם עוד איזשהו בסוף כלי להוריד קצת את הריבית, כי אני פותח גם חשבון. כמובן, ניתן לקבל החזר חודשי מקסימלי של עד 40% מההכנסה הפנויה, ככה הבנק בעצם מחשב כמה החזר חודשי מקסימלי יכול לתת לכם. בחישוב מאוד פשוט, אם אני מרוויח 10,000 שקל נטו ואין לי הלוואות, אז 40% מ-10 זה 4,000 שקל, זה ההחזר המקסימלי שהבנק יאשר לי למשכנתה, לא שקל יותר. ההכנסה הפנויה זה בעצם הכנסה שלי נטו, פחות התחייבויות כמו הלוואות, מעל 18 חודשים. אז ככה אתם תוכלו לחשב בעצם כמה משכנתה אתם יכולים לשלם במקסימום. חשוב לציין ששליש מהמשכנתה חייב להיות בריבית קבועה. זה יכול להיות ריבית קבועה צמודה למדד המחירים לצרכן לאינפלציה או לא צמודה.
זה חוק של בנק ישראל, ואי אפשר, זאת אומרת, אי אפשר לבנות את כל המשכנתה בריבית פריים למשל, או בריבית משתנה. אין דבר כזה, שליש מהמשכנתה חייב להיות בריבית קבועה. אגב, זה חשוב מאוד שתדעו את זה, כי על שליש מהמשכנתה בעצם אין לנו שם בריבית קבועה, היא ריבית קבועה והיא לא משתנה, אז אין לנו שם תחנות, אז זה פרט מאוד חשוב ואנחנו תכף ניגע בזה קצת יותר לעומק. בגדול חשוב שתבינו שיש מעל 25 מסלולים שונים שאיתם אפשר לבנות את התמהיל של משכנתה. משכנתה זה לא כמו הלוואה רגילה, במשכנתה יש חוקים כמו שאתם מבינים, ויש הרבה מסלולים שאיתם אפשר לבנות. בתכלס זה פשוט מאוד מבלבל ומבלבל את האנשים, לא באמת משתמשים בכל המסלולים האלה, משתמשים ב-6, 7, 8 מסלולים עיקריים, שאיתם אפשר לבנות את התמהיל נכון להיום, אז חשוב שתלמדו את זה אפילו דרך האינטרנט, ותגיעו מוכנים לפגישה עם הבנקאי כשאתם הולכים. ברכישת דירה ראשונה ניתן לקבל הלוואת זכאות, זה גם מה שחשוב שתדעו, ניתן לקבל הלוואת זכאות ממשרד השיכון, בהתאם למספר, בהתאם למספר קריטריונים. יש מחשבון, ממש אפשר לרשום בגוגל, מחשבון ריבית זכאות, ובהתאם לקריטריונים להבין כמה סכום שמגיע לכם, זה לא מגיע כמתנה, זה לא ב-0% ריבית, זה מגיע בריבית קבועה צמודה, ויש על זה בעצם הנחה של 0.5% מהריבית הממוצעת, בהתאם לתקופה. אם נניח לתקופה של 25 שנה, הקבועה צמודה, ריבית הקבועה צמודה היום בממוצע זה 2.7, ויש לי הנחה של 0.5%, אני אקבל 2.2. זה משהו שהוא מומלץ להשתמש בו. ברוב המקרים אני כן משתמש למרות שזה ריבית קבועה שהיא צמודה למדד, אבל הריבית ההתחלתית היא טובה, אני גם מקבל הנחה, וגם את המסלול הזה תמיד אפשר לסגור בלי קנס. משהו נוסף שהוא נותן, זה שבמידה בהמשך אני רוצה לסגור את אחד המסלולים או למחזר, יש לי איזשהו קנס, אז עצם העובדה שיש לי את המסלול זכאות במשכנתה, זה נותן לי הנחות על הקנסות האלה. זה משהו שמומלץ להשתמש בו. ניתן להכניס ערב מדרגה ראשונה כדי לקבל סכום משכנתה גבוה יותר, אז כמו שאמרתי, זה מוגבל אצלנו מבחינת הכנסה עד 4,000 שקל, במידה וזה לא מספיק לי בשביל המשכנתה, אני יכול להכניס ערב מדרגה ראשונה, וככה בעצם לקבל סכום גבוה יותר. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת על מיתוסים במשכנתה. בטוח אתם שומעים אלף ואחד אנשים, אומרים לכם א', אומרים לכם ב', בואו נעשה סדר. אז קודם כל, הדבר שעליו יש להתווכח בלקיחת המשכנתה הוא הריבית. אז זהו שהריבית זה בעצם הדבר האחרון שאני מתווכח עליו. למה? כי מבחינת הריבית אני יכול לקחת את כל המשכנתה בריבית צמודה למדד, הריבית ההתחלתית היא הכי זולה שיש, אבל מה יקרה עם המשכנתה אחר כך? אלוהים ישמור, ובעצם כשזה צמוד למדד אז כל הסיכונים עליי. אז קודם כל, מה שחשוב זה קודם כל להתחיל עם תוכנית כלכלית. זה לבנות את התמהיל בהתאם לצרכים שלנו. אנחנו תכף ניגע, כמו שאמרתי, איך בונים משכנתה נכון להשקעה, איך בונים משכנתה נכון למגורים, אבל הריבית, נכון, זה חשוב, עושים את המשא ומתן, אין ספק, אבל הריבית זה הדבר האחרון שאנחנו עושים את המשא ומתן עליו, לפני כן עושים תוכנית כלכלית כמו שצריך. כמו שדיברנו, הבנתם את זה, חבר דוד שעבוד נכס כלשהו יכול לשמש כערב במשכנתה, אז זהו שלא, אך ורק מישהו מקרבה ראשונה, וכמובן משהו חשוב לציין, ערב במשכנתה זה לא כמו ערב בהלוואה, ערב במשכנתה הוא משלם לפחות 20% מההחזר החודשי, ככה זה עובד. מיתוס נוסף, זה ההחזר הראשון שלי, הוא ההחזר ששלם לכל חיי המשכנתה. אז קודם כל, יש חוק חדש, שהיום אפילו באישורים העקרוניים כבר מראים לכם איזושהי תחזית של בנק ישראל. אז קודם כל, זה לא קורה, אין דבר כזה שההחזר החודשי יישאר אותו הדבר. כן, יכולים להיות שינויים כאלה ואחרים. אם בונים את התמהיל נכון, שהוא תמהיל עם ריביות ומסלולים שהם סולידיים, שהם יחסית, מה שנקרא, כמעט ולא משתנים, כן יכולים להשתנות פה ושם, אבל יחסית מאוד סולידיים, אז כן ההחזר החודשי יכול טיפה להשתנות, אבל לא ברמה שהוא פתאום יכול לעלות, כמו מישהו שבנה 2/3 פריים, וההחזר החודשי שלו עלה ב-1,000, 1,500 או 2,000 שקל אפילו. אלא אם כן הבן אדם בנה את כל המשכנתה בריבית קבועה, לא צמודה, אבל אז הוא בעצם חשוף לקנס מאוד גדול, ואנחנו גם ניגע בזה בהמשך.
בשנים הראשונות, כמו שאמרתי, זה לא נכון, בשנים הראשונות משלמים רק את הריבית, זה לא נכון, משלמים גם את הריבית, גם את הקרן, נכון, הרכיב של הריבית בהתחלה יותר גבוה, אבל משלמים גם את הקרן, אלא אם כן עשינו גרייס, שזה דחיית קרן. משכנתה במחזרים רק לאחר 10 שנים או יותר, אז זה לא נכון, ממש ממש לא נכון. אפשר למחזר משכנתה גם יום אחרי שלקחנו אותה, אין איזושהי הגבלה כמה אפשר לעשות מחזורי משכנתה ומתי. בכל זמן נתון אפשר לעשות את המחזור. כמובן, עושים מחזור כשיש איזושהי כדאיות כלכלית לעשות את זה, בעיקר כשהריבית בשוק יורדת, אפשר לשפר את התנאים ולחסוך כסף. מיתוס נוסף שהוא מאוד נפוץ, מדד המחירים לצרכן, האינפלציה נמוך בשוק, כדאי לקחת מסלולים שהם צמודי מדד, אז ההפך הוא נכון, כשהמדד נמוך עדיף לקחת מסלולים שהם לא צמודים למדד, אנחנו עכשיו לא נמצאים במדד כל כך נמוך, הוא בטווח הנורמה שהוא עומד על 2.4 כרגע, והיעד של בנק ישראל הוא מ-1 עד 3, אבל נניח ב-2021 ו-2022 היינו יכולים לקבל קבועה לא צמודה בין 2.2 ל-2.9. באותו מידה היינו יכולים לקבל קבועה צמודה ב-1.7 או 1.4. עכשיו, כל מי שלקח 2.2 או 2.5, הוא לקח ריבית שכנראה אני לא יודע מתי היא תחזור. הייתי יכול כמובן לקחת צמוד מדד, אבל המדד בשנים האחרונות היה אפילו באזור ה-5%, ואז הוא אכל אותה, אז כמובן בזמן הזה עדיף לנצל את הזמן ולקחת מסלולים שהם לא צמודים למדד. קבלת אישור עקרוני למשכנתה מהטלפון, מהבנק בטלפון זה מספיק כדי להתקדם, כמו שדיברנו זה לא מספיק להתקדם, כל מה שרשמתם שם יש בסוף על האישור העקרוני הזה הערה שהכל בכפוף לתיאום מול המסמכים שהבנקאי יעבור על זה, עד אז אי אפשר להסתמך על זה. הון עצמי 25% הוא חובה ברכישת דירה, אז הבנתם שגם זה לא נכון, יש עסקאות במחיר למשתכן, אז שזה אפשר לעשות את זה עם 10%, ויש עסקאות בתוך המשפחה שאפשר לעשות גם עם פחות מ-25 הון עצמי, אז יש עסקאות גם כאלה. עכשיו בואו נדבר קצת על טעויות שאנשים עושים כשהם ניגשים לבנקים. אז תראו, הטעות הראשונה, נגעתי בזה קצת לפני כן, זה לא להכיר את מסלולי המשכנתה. כמו שאמרתי, משכנתה זה לא כמו הלוואה רגילה. יש בזה חוקים, יש בזה מסלולים, חשוב להכיר לפחות את הבסיסים ביותר, כמו קל"צ שזה קבועה לא צמודה, כמו פריים, כמו משתנה צמודה או משתנה לא צמודה, כדי שתוכלו להגיע ולפחות לקבל מושג ולהראות לבנקאי שאתם מבינים לפחות משהו. כמובן אני ממליץ להתעמק בזה קצת יותר, להיכנס אפילו בדברים החינמיים בגוגל שיש, ולהקדיש לזה רבע שעה 20 דקות, וקצת ללמוד את המושגים, לפחות להבין מה זה, כי זה לא כל כך מסובך. אבל ככה יהיה לכם לפחות מושג, כשתקבלו את ההצעה מהבנקאי, על מה מדובר. וככה תוכלו גם להשוות, לפחות ברמה הבסיסית, לעומת למשל בנק אחר, שפתאום ייתן לכם הצעה אחרת, ואולי פתאום אתם תבינו מה זה משתנה צמודה ולא צמודה. אתם תבינו שההצמדה זה למדד המחירים לצרכן, שזה אינפלציה, והריבית המשתנה צמודה, בהתחלה הריבית שם יותר זולה, אבל זה כן מוצמד למדד ואתם לא רואים את זה. כל מיני דברים קטנים שבסוף יעזרו לכם לעשות את המשא ומתן כמו שצריך. טעות נוספת זה לפנות אך ורק לבנק אחד. להגיד, אני בבנק הפועלים למשל, אני 20 שנה שם, אני מכיר את המנהל, אני מכיר את ההוא, אני סומך עליהם, הם ייתנו לי את הטוב ביותר, אין לי טעם ללכת לבנקים אחרים, אין לי זמן, אני ארד למטה, מתחת לבניין, מתחת לבית שאני גר, יש לי שם את הבנק שלי, אני סומך על הבנקאית ותיתן לי את ההוצאה הכי טובה, ואז תגלו עוד 5 שנים שאתם יכולים למחזר את המשכנתה בדחוף. אז רצוי מאוד להכניס לשם לתמונה לפחות עוד בנק אחד, עדיף אפילו שניים, ללכת עוד כמה צעדים לבנק אחר, לעשות את המשא ומתן, לא להתעצל, לא להרגיש לא בנוח. הבנקים תמיד ירוויחו, השאלה כמה הם ירוויחו, וברגע שאתם תעשו לפחות רק את הצעדים האלה, זה אוטומטית חיסכון יכול להיות של אלפי, אפילו עשרות אלפי שקלים במשא ומתן נכון, והבנקים מאוד רעבים לעסקאות. על כל עסקה הם מתאמצים, יש פחות עסקאות בשוק לעומת שנים, לעומת 2021, 2022, אז על כל עסקה הבנק נלחם. טעות נוספת זה לקחת הלוואה לתקופה קצרה בזמן שאתם לוקחים משכנתה. אלא אם כן ההכנסות שלכם באמת מאוד גבוהות, אבל אם אתם לוקחים איזושהי הלוואה לתקופה קצרה,
אז ההחזר החודשי שם הוא יהיה יחסית גבוה. עדיף בכושר ההחזר הזה לקצר את התקופה במשכנתה. זאת אומרת, במקום לקחת הלוואה כדי לנסות איכשהו לשפר את הריבית ולעשות תקופה קצרה, עדיף לא לקחת את ההלוואה הזאת ולעשות החזר חודשי גבוה יותר במשכנתה, ועל ידי כך לקצר את התקופה במשכנתה. כי בשפיצר, בעצם השיטת התשלום זה שפיצר, בסדר? ובשפיצר, ככל שהתקופה היא ארוכה יותר, ככה משלמים יותר ריבית, נוגסים פחות בקרן. אבל ככל שאני מקצר את התקופה, אז אני נוגס יותר בקרן, ואז אני פחות משלם ריבית. אז כל 100, 200, 300, 500 שקל בחודש שאתם מעלים בתשלום החודשי במשכנתה, זה יכול לחסוך לכם עוד עשרות אלפי שקלים, לפעמים אפילו מאות אלפי שקלים. כי פתאום חלק מהמשכנתה אפשר לבנות במקום 30 שנה, אפשר לבנות ל-20 שנה, וזה מאוד משמעותי. טעות נוספת זה לבקש החזר חודשי הכי נמוך בשביל המשכנתה. לבוא לבנקאית ולהגיד לה, תקשיבי, אני רוצה לשלם את הכי נמוך של הכי נמוך. ואז הבנקאית תגיד, הללויה, איזה יופי, תודה רבה שבאת אליי. כי מה שהיא תעשה, היא תבנה לכם את כל המשכנתה, אה, או במקרה הטוב, שתי שליש מהמשכנתה צמוד למדד, ובעצם כל הסיכון עליכם, בהתחלה הריבית התחלתית היא מאוד זולה, ואז אם המדד, אם האינפלציה בשוק עולה, והיא, כמו שאתם רואים, לאורך תקופה תמיד עולה, אז בסוף החוב שלכם לא זז, אתם יכולים לקחת משכנתה של 800,000, ופתאום לגלות שבעוד 5 שנים אתם חייבים 820. לא שהחוב לא ירד, הוא אפילו גדל וההחזר החודשי גדל, והיו לי מקרים כאלה. אז בגלל זה חשוב מאוד לשים לב ולא לבקש את ההחזר הכי נמוך. כמובן אנחנו תכף נדבר על מי שמשקיע, שכן הוא רוצה לשלם נמוך, אבל יש נמוך, יש גבוה ויש החזר חודשי אופטימלי. טעות נוספת זה לבנות את כל המשכנתה בקבועה לא צמודה, בעצם לקחת 800,000 שקל נניח, לפרוס אותם ל-30 שנה, 25 שנה, ולהגיד, תקשיב מיכאל, אני לא רוצה, לא ימינה, לא שמאלה, לא מעניין אותי, לא רוצה שום דבר, לא רוצה הפתעות, רוצה לשלם נניח 5,000 שקל בחודש, לא רוצה שזה יזוז לשקל. אפשר לעשות את זה, אבל חשוב לציין שיש פה סיכון מאוד גדול לעמלת פירעון בהמשך. למה הכוונה? הקנס, איך הוא נוצר? נניח היום לקחתי 800,000 שקל בריבית של 5%, לא צמוד למדד. 5% אף פעם לא זז. אני יכול לשלם את זה 25 שנה, וזה יהיה 5%, ואני אשלם 5,000 שקל עד סוף חיי המשכנתה. נניח עברו 7 שנים, והיום הריבית הממוצעת ירדה. אפשר היום את אותה המשכנתה לקחת ב-4%. עכשיו, ברגע שזה קורה, אז כולם מדברים על זה, בתקשורת מדברים על זה, האנשים מדברים, החברים שלכם מדברים, וכולם יגידו לכם, לכו למחזר. אתם תבואו למחזר, ואז יקרה דבר מאוד פשוט, הבנק יסתכל בכמה הוא מכר לכם, ב-5%, בכמה היום הוא יכול למכור, 4%. הרי אם אתם באים ואומרים, אני רוצה להחזיר לך את הכסף ולקחת הלוואה חדשה, אז הוא צריך לגלגל את הכסף הזה הלאה למישהו אחר, הוא מסתכל שהוא מכר לכם ב-5, היום אם אתם מחזירים את הכסף הוא יכול למכור את זה ב-4, הוא מפסיד פה אחוז. אז את האחוז הזה הוא מלביש עליכם, כפול השנים על הסכום, כפול השנים שנשארו. אני ראיתי אנשים במסלולים כאלה, כשהריבית ירדה, עם 80 או 100 אלף שקל קנס, ואז הם יכולים לחסוך 150, אבל יש להם קנס של 100 אלף שקל. אז זה לא נכון לעשות דבר כזה. אולי מישהו באמת שלקח ב-2021 או 2022 בקבועה לא צמודה ב-2.5%, אז באמת זה היה מאוד נקודתי, אבל ב-95% זה לא כדאי, וזה לגבי העניין הזה. אז מה שחשוב לעשות, זה באמת לעשות ניהול סיכונים, לבנות את המשכנתה עם תחנות יציאה, וכן עם אפשרות לעשות מה שנקרא להגיע, אי אפשר להגיע ל-100% בלי קנס, אין דבר כזה, אי אפשר לדעת כמובן, אבל כן להגיע לעשות את המאמצים למינימום סיכוי לאיזשהו קנס ולבנות את התמהיל נכון. בואו נדבר עכשיו בעצם על משכנתה למגורים ומשכנתה להשקעה. יש פה אנשים שבחרו דירה והם הולכים לגור בנכס, ויש פה אנשים שיש להם הזדמנות, הם לקחו את ההזדמנות בשתי ידיים, רוצים לקנות את הדירה, להשכיר אותה אחר כך ואז למכור. אבל היהודים הם שונים, אז בואו נתחיל קודם כל עם המשקיע. המשקיע, מה שמעניין אותו זה בעיקר הרווח העתידי על הדירה. מה שמעניין אותו זה הרווח העתידי על הדירה, כי הוא לא מתכוון לגור בנכס. ברוב המקרים, אחרי 5 שנים או 7 שנים מהזכייה, ברגע שיש את ההזדמנות למכור, אז אנשים מוכרים את הדירה,
מגדילים את ההון העצמי ואז מתגלגלים הלאה. אז במצב הנתון, כרגע אם אני לא מתכוון לגור בדירה, מה שמעניין את המשקיע זה לשים כמה שפחות כרגע הון עצמי. ברוב המקרים הסיבה לזה שהוא יודע לייצר עוד, הוא רוצה עוד אפיקי השקעה. מעבר לדירה הזאת, הוא יודע להשקיע את הכסף גם, הוא לא רוצה לשים את כל הכסף, את כל ההון העצמי שלו בסל אחד, הוא משקיע בעוד אפיקים, לכן הוא רוצה בדרך כלל לשים את המינימום. ואז הוא רוצה לשלם כמה שפחות כל חודש על המשכנתה, כי כרגע זה הוצאה בשבילי, אין לי עדיין שוכר, לוקח לי 3 שנים עד שהדירה תהיה מוכנה, יש לי הוצאה מהכיס, אני כרגע מעדיף להוציא כמה שפחות, לא מעניין אותי כרגע הקרן, לא מעניין אותי לנגוס בקרן, לכן בדרך כלל מה שמומלץ זה לעשות גרייס ל3 שנים, או עד קבלת המפתח. וכמובן, כמו שאמרתי, בנוסף, גם אם הוא יכול לשלם את ההחזר החודשי הזה, הוא לא עושה את זה, כי שוב, זה כסף שהוא יכול בינתיים להשקיע אותו במקום אחר, עד שהוא מכניס את הסוחר. וכמובן, הוא בסוף בשאיפה רוצה שהשכירות תכסה את ההחזר החודשי על המשכנתה, ולכן אני אבנה את המשכנתה עבור משקיע לתקופה ארוכה, כדי לעשות לו את ההחזר החודשי יחסית נמוך, וכמובן אני אבנה את זה בתמהיל שהוא עם גמישות מקסימלית. חשוב לציין על הגמישות המקסימלית. העניין של הקנסות הוא גם מאוד קריטי פה, כי נניח עברו 5 שנים או 7 שנים מהזכייה, זהו, אני יכול למכור את הדירה, מגיע אליי קונה, אני מקבל את המחיר שאני רוצה, ואז עושים חוזה. אחד הסעיפים זה בעצם סילוק של המשכנתה שלי, אני מוכר את הנכס, אני מקבל את הכסף, או שהקונה שלי מסלק את המשכנתה שלי, ברגע שאני מוציא מכתב כוונות, אם אין לי שם גמישות, יכול להיות שיבצע לי גם שם קנס. אז חשוב לבנות את התמהיל שם, שיהיה שם גמישות עם תחנות יציאה, כדי לפרוע את המשכנתה הזאת בלי קנס, או לפחות עם מינימום סיכוי לאיזשהו קנס. ולעומת זאת, יש את העניין שאנשים שרוצים לגור בנכס, וזה בסדר גמור, האנשים שפחות עכשיו רוצים להתעסק בכל ההשקעות, או שאולי משהו, זה לא האפיק העיקרי שלהם, מה שנקרא, הם מעניינים בעיקר לסגור את החוב כמה שיותר מהר. הוא רוצה הוא, כדי כמובן לשלם כמה שפחות על המשכנתה שהוא לקח. נניח מישהו לוקח 1,000,000 שקל, בסוף מה שמעניין אותו אם הוא הולך לגור בנכס, אם אני לוקח 1,000,000 שקל ואני הולך לגור בנכס, אני רוצה להחזיר לבנק כמה שפחות. זה בסוף למחיה שלי, אני רוצה לקצר את התקופה ולהחזיר לבנק כמה שפחות. כמובן לשלם, הוא רוצה לסיים לשלם את המשכנתה כמה שיותר מהר, ורוצה לשלם את המקסימום לרוב מבחינת ההחזר החודשי. זאת אומרת, כל כושר ההחזר שלו ברוב המקרים למגורים, אני אשים על המשכנתה, כי סביר להניח זה אותו בן אדם שהוא עכשיו לא יתעסק במניות וכולי, אולי ברוב המקרים, בסדר? אבל הוא ישים את כל ההון, את כל הכושר ההחזר שלו בעיקר, כדי לסיים את המשכנתה כמה שיותר מהר, לכן פה כמובן אני אנסה לבנות עבורו לתקופה קצרה ככל שניתן, בהתאם להחזר החודשי שיכול לעמוד בו, שלא ייכנס למינוס בגלל זה ולגירעון, וכמובן גם עם אופציות לפירעון מוקדם או מחזור עתידי, סביר להניח שהוא יוצא במרוצת השנים שהריבית בשוק תרד, למחזר את המשכנתה, אז גם חשוב שיהיו שם תחנות יציאה. בואו נתקדם הלאה, יש לי גם בונוס בשבילכם. הבונוס זה דירוג אשראי. תראו, מבחינת דירוג אשראי, בסוף, כשאנחנו באים ולוקחים משכנתה או הלוואה, אז מוציאים עלינו דוח אשראי. כל בנק מוציא את זה. עכשיו, כמו שאמרתי, אני נגעתי בזה בקצרה, ניתן להסתכל על הדוח, על הדירוג אשראי שלכם בקפטן קרדיט, ובמידה והייתה לכם איזושהי בעיית אשראי בעבר, אפשר להוציא דוח אשראי מפורט באותו אפליקציה, ולראות איך זה מופיע אצלכם. אבל מה שחשוב שתדעו, שמה שמשפיע על הדירוג אשראי שלכם, דרך אגב, בדירוג אשראי יש שם בדיוק יהיה רשום שם בדיוק מה הסיבות הטובות, כאילו מה הביא אתכם לדירוג הזה, אם זה סעיפים חיוביים או סעיפים שהם בעצם שבגללם הדירוג ירד. אבל בגדול, צ'קים שחוזרים מוריד את הדירוג, הוראות קבע שחוזרות גם מורידות את הדירוג, פיגורים בהלוואות גם מורידים את הדירוג. היה לי זוג, אני יכול להביא לכם דוגמה, היה לי זוג צעיר, בני 22 ו-23, עם ילד, שבעצם האישה והבעל מתנהלים בשני חשבונות נפרדים, ולא סידרו את המסגרת השעה שלהם בזמן. זה יצר מצב שהם באמת לא עוקבים אחרי זה, וזה היה בתום לב, אבל זה יצר מצב שהבעל לא מעביר, הבעל מרוויח יותר מהאישה, והוא לא תמיד מספיק להעביר לה בזמן את הכסף, והאישה יחסית בזבזה הרבה,
ולא הגדיל את המסגרת, אז כל חודש היה תשלום או שני תשלומים היו חוזרים לשבוע, ואז זה מתעדכן בדוח, ואז זה יצר מצב שבמשך שנה וחצי בדוח היה מופיע להם שתי החזרות כל חודש, ואז כשאני באתי לקחת להם משכנתה, הבנק הוציא את הדוח אשראי וראה ושאל מה זה, הייתי צריך להסביר וכולי וכולי, אבל בסוף מה שהם צריכים סך הכל לעשות זה לסדר את המסגרת או לאחד את שני החשבונות שלהם, שיהיה להם מסגרת מסודרת, שההוראות קבע לא יחזרו. בסוף כן הצלחתי להסביר את הדבר הזה והתחייבתי שהם יפתחו חשבון חדש, וכן הוצאתי להם את המשכנתה. אבל דברים קטנים כאלה שאפילו לא מסתכלים עליהם אפילו, בסוף יכולים להשפיע לכם על הדירוג אשראי. כמובן פיגורים בהלוואות, אסור שזה יקרה, וכמובן חריגות במסגרת, כמו שאמרתי, זה מוריד את הדירוג. שוב, כמובן, לפתוח סוגריים, מי שכן היה לו בעבר, מכל סיבה שהיא איזושהי בעיית אשראי, כן, כמובן כל מקרה לגופו, אבל כן ניתן לקבל משכנתה גם במקרים מורכבים, אבל זה פשוט יותר קשה, ויש על זה כמובן יותר מה שנקרא ריבית מבחינת התמחור בבנק, אבל שוב, כל מקרה לגופו צריך לבדוק מה הסיבה, מה היה, כמה זמן עבר, לא בכל זמן נתון, לא בכל בקשה מורכבת ישר מסרבים, צריך לדעת להסביר את זה. עכשיו, בקצרה, אני כבר מסיים. מה הייחודיות שלנו? אז אני באמת צילמתי פה איזושהי ביקורת ככה מאחד הלקוחות האחרונות, והיא באמת, מה שנקרא, הסבירה את זה בצורה הכי טובה, שהפכנו את זה, את התהליך הזה של לקיחת משכנתה, שהוא היה מתיש בשבילה ומורכב, להליך פשוט, עם חוויית שירות מצוינת ויחס אישי. חשוב לנו בכל תהליך שאנחנו מתחילים, יש לנו פתיחת קבוצה בוואטסאפ ביחד עם טיב וביחד עם המנהל תיק לקוח, שמעבר, אם פעם חשבנו שרק התוצאה היא חשובה, אז גם השירות הוא חשוב ואנחנו רוצים לתת גם את זה וגם את זה. וכמובן אתם יכולים לפתוח בגוגל, לרשום איחוד משכנתאות, לראות שם למעלה מ-262 ביקורות עלינו. מכל לקוח שאנחנו מסיימים תהליך אנחנו מבקשים שהוא ירשום. אני אשלח לכם את זה גם בקבוצה, תוכלו לקרוא ולהתרשם. אז אם אתם גם שוקלים לקחת יועץ משכנתה, זה ממליץ לכם גם לשקול אותנו ולקרוא את הביקורות עלינו. עכשיו, יאללה מיכל, עזוב אותך שטויות, בתכלס מה אתה מציע? אז אני אהיה ממוקד. תראו, מי שבסוף רוצה לעשות את זה לבד, בסדר גמור. מי שכן שוקל לקחת יועץ משכנתה, אז אני גם רוצה שתשקלו לקחת אותנו, וזה מה שאנחנו מציעים. אנחנו מציעים ליווי צמוד ומקיף מאלף עד תף, שכולל את הדברים הבאים: פגישת ייעוץ פיזית או בזום לבניית תוכנית כלכלית אישית. בפגישה הזאת אנחנו נבנה בדיוק תוכנית כלכלית מתאימה עבורכם, ונבחן אם כדאי לכם לעשות עם גרייס או בלי גרייס. נבחן את התשלום של השכירות שלכם וגם ההלוואות שלכם וגם המשכנתה. מה כדאי, האם צריך להוציא את כל הכסף מקרן השתלמות, לא צריך להוציא כסף, אולי ניקח רק הלוואה, מה קורה עם ההון עצמי, כמה הון עצמי לשים, הכל הכל הכל. אנחנו נעבור שם לפרטי פרטים, כדי לדעת שאתם לא תעשו שם טעויות שיעלו לכם הרבה כסף. הגשה, אנחנו בעצם מבחינת הליווי עושים את כל הליווי מאלף עד תף. אנחנו מגישים את כל המסמכים לבנקים, אנחנו מוצאים את כל האישורים העקרוניים, וכמובן אנחנו עושים את כל המשא ומתן. אנחנו עושים משא ומתן נוקשה, אנחנו לא עושים חצי עבודה, אנחנו לא מגישים אך ורק לבנק שלכם ולבנק מזרחי טפחות כי קל לעבוד איתו, אנחנו עובדים עם כולם, אנחנו עובדים עם פועלים, אנחנו עובדים עם לאומי, עם בינלאומי, עם דיסקונט ועם פועלים כמובן. ובסוף הכל באופן שקוף ומלא אצלנו בקבוצה, אנחנו שולחים את כל האישורים ואתם רואים בדיוק את כל ההבדלים בין בנק שנתן את התוצאה הטובה ביותר לבנק השני, הכל באופן שקוף ומלא. כמובן, אנחנו גם מגיעים איתכם לחתימות על המשכנתה. חלק מהבנקים עושים את החתימות בזום, חלק מהבנקים זה פיזית, ככה או ככה, אני מגיע איתכם לחתימות בבנק, פיזית כדי לוודא שהכל בסדר, או בזום. וכמו שאמרתי בהתחלה, מי שלא היה או לא הקשיב, אנחנו עוזרים לכם בכל התהליך עד הסוף. עד הסוף, הדגש על השלב האחרון, שזה שלב הביטחונות. אנחנו אמנם לא הולכים במקומכם ועושים את זה, אבל אנחנו כן מלווים אתכם עד שאתם מקבלים את הכסף ומעבירים את הכסף לקבלן. כמו שאמרתי, אחרי החתימות בבנק, לא מעבירים ישר את כל הכסף. יש את השלב של הביטחונות, שצריך להעביר לקבלן במייל או פיזית את המסמכים ולוודא שכל המסמכים מועברים לבנק בזמן,
כדי לשמור על תוקף ריביות. אנחנו עוזרים לכם עם הכל, מוודאים שאתם עושים את זה בזמן, מוודאים שאתם עושים שמאות, שאתם עושים את הביטוח, ועד שאתם מעבירים את הכסף לקבלן כדי לא לאחר. מי שמאחר מבחינת לוחות הזמנים, בסוף יש לו ריבית וחבל. ריבית מבחינת תשלום לפי החוזה, מי שמאחר מעל שבוע, יש לו ריבית על היתרה, וזה לגבי העניין הזה. מבחינת המחיר שלנו בדרך כלל זה 8,900 בתוספת מע"מ, אך ורק לחברי הקבוצה בלבד. זה מחיר בהנחה של 2,000 שקל בתוספת מע"מ לכל הליווי מאלף עד תו וגם בהמשך. זאת אומרת בהמשך מי שמעביר את התשלומים של המשכנתה בפעימות ועבר חצי שנה והוא כבר לא זוכר מי הבנקאית, איך פונים, מה פונים, יש את הקבוצה. אנחנו עוזרים לאנשים עד הסוף ועוזרים גם עם העברות אחר כך. התשלום זה 6,900 בתוספת מע"מ. חשוב לציין שזה לתיקים סטנדרטיים. מי שהיה לו בעבר איזושהי בעיות אשראי וכולי, כמובן זה לא יהיה מחיר, יהיה איזושהי תוספת, אבל זה לגבי העניין הזה. אנחנו גם בדרך כלל גם לא גובים את כל הכסף מראש. אנחנו מתחילים בהתחלה עם איזושהי מקדמה, מוציאים עבורכם את האישורים, וכמובן בהמשך, אם יש איזושהי קושי או משהו ואתם רוצים לעשות מספר תשלומים, גם אין בעיה. בסופו של דבר אנחנו רוצים לתת לכם ערך וחיסכון מקסימלי, וזה לגבי העניין הזה. עכשיו, אנחנו סיימנו בגדול, אני מקווה מאוד שתרמתי לכם והחמתם, אתם מוזמנים להיפגש ולהתייעץ, אני תכף ארשום בצ'אט את הטלפון שלי, מי שרוצה לקבוע איזושהי פגישת ייעוץ, ועכשיו זה השאלות שלכם, מי שרוצה לשאול, מוזמן בצ'אט. טוב, אני רואה שאין שאלות. אז אנחנו נשמור את ההקלטה הזאת, נשלח את זה בקבוצה, ובהמשך מי שירצה, בשמחה ובאהבה. שיהיה בהצלחה לכולם, ותודה על ההצטרפות, שיהיה ערב טוב לכולם. נסגור את הרקורד.